זה מסעדת סושי הראשונה שאי פעם אכלתי ביפן לפני 10 שנים, ולא היה כזה טעים. אבל אמרתי לעצמי, בוא ניקח אתכם לשם. יום גשום, אבל משתדלים לצלם. הנה ירוש, בוא ניכנס. וואה, מקום ישן. טייבל, תדעי, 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 תדעי. מקום פה שנים רבות. שנים רבות. זה גם הסושי הראשון שלי ביפן. כן? לא רק שלך. זה הסיבה שהבאתי אותך לכאן. אז אמרתי בהתחלה שזה לא היה מקום טעים, הטעם שלי התפתח אחרי זה עם הזמן, והתאהבתי בסושי. אין על סושי, זה הדבר הכי טעים בעולם. אנגלית, אפשר להזמין פה, ויש גם פה. שנים לא היינו פה, נראה לי, שנים רבות. אני רוצה צ'אבה מושי. אני אוהבת צ'אבה מושי. והמקום כל כך ישן, אם לא שמת לב, אין טאבלט. סגנון ישן. אז הוא אומר, שרון צריך לצעוק לשף. טוב, מה בא לך? את אומרת צ'אבה מושי? צ'אבה מושי. בוא נלך שנינו. צ'אבה מושי. אז גם סלמון נזמין משהו. סלמון. זה סלמון ואבורי סלמון? כן, כן. יאללה. איזכה. צ'אבה מושי, התרצותו. סלמון התרצותו. אבורי סלמון מו התרצותו. מה עוד רצית? בינתיים זהו. תורי אז. ונזמין קני. קני זה קרב, אז מאוד איכותי במסעדה הזאת. אני חייב את זה, אני חייב את זה. אה, זה סלט קני שלו שהוא אוהב מאוד. תומו. וסאבי מורה משהו. וסאבי. וואה, צ'אבה מושי שלי. אני חייב. אני חייב וסאבי. אני מאוד אוהב את הסגנון הישן הזה. זה אולי יש אנשים שחושבים שהטאבלט יותר נוח, כי לוחצים, לוחצים. זה דרך טובה להתאמן על היפנית גם. זה לימד אותי הרבה יפנית. זה נכון. וואו, איזה טעים. סבי, אז מבקשים ושמים לך בצלחת קטנה, ככה. כן. ממש. על ידו. וואו. תראי להם, מה עתק. תראו את זה. זה אבורי סלמון, שרון מאוד אוהב, שזה סלמון צרוף. תם צ'אבה מושי, איך הסלמון? נראה לי שזה יהיה המקום הקבוע שלנו, היה תקופה שלא הלכנו לפה שנים רבות. לא תקופה, שנים רבות. והמקום כן טעים, זה לא כאילו לא טעים ולא הלכנו כאילו טעים. המקום הוא טעים מאוד. זה שנים באתי ליפן לפני כבר 20 שנה. חיפשתי מקום לאכול סושי, הייתי בעיר לבד. ראיתי את המקום הזה, נכנסתי. היפנית שלי הייתה גרועה. ניסיתי להזמין, אני זוכר שהשפים לא התייחסו אליי, והיו איזה שני מבוגרות, סבתלות, שיושבות יחסית, טיפה קרובים אליי. שמו לב שאני קורא. והוא לא עונה לי, לא עונה לי. מסתכלות אליי, כאילו, מסכן כזה, מסכן. קראו לשף בשבילי. זה קרה כבר כמה פעמים. קנו לי גלידה בסוף. אספת את? כן. אהה. גישורה, קנו לי גלידה. איזה סיפור נחמד. אז זה חוויות שיהיו לכם ביפן כשתבואו. אני מקווה כאלה נחמדות שאספת את קונות לכם גלידה. אין על גלידות של סבתות ופינוקים וחטיפים, אה? אז מתי שאת הגעת, רציתי שלקחת אותך למקום שאני יודע שסישו טעים. הבאתי אותה לכאן, אוכלת. היא אומרת לי, כן, אני יודעת אם זה סושי. אני אומר, אוקיי. לא. היא חתה על זה, היא אומרת לי, מה זה? לא הבנתי. חשבתי, כמו שכולם חושבים בארץ, שהכל רולים, אבל לא. ופתאום יש צ'אבה מושי, פתאום אני מגלה דברים, גיליתי אולם חדש.
מה שאתם חושבים שזה סושי, זה לא. ומקומות כאלה מאוד טעימים. הם לא מפוארים, הם לא פלצנים. כן, גם שם טעים, אבל מאוד טעים, מאוד. ממש. וראיתם את כל השלט והשלטים והדגים וזה שם בכניסה? זה נראה לי זה מה שמשך אותך, אמר, זה סושי. יצאנו מהארוחה. נו, איך? אין טעם. אוף. לא הבנתי, יש הרבה אורז, סושי, כאילו, דג מעל. זה נראה פשוט, לפעמים, בעין, פעם ראשונה. אבל אחרי זה, הטעם מתפתח, החוש טעם מתפתח. ואני מטורפת על זה. אז אם אתם באים ליפן ואתם לא בדיוק מבינים מה אתם רואים, תנסו. סושי זה טעים, זה דג באורז. וחומץ. וחומץ. אין לי משהו מסובך בזה. וואה, טעים את שבו משה? אותו דבר היה לך עם האודון. אכלה אודון, מה, פשוט מרק. איזה טעם. שבוע, שבועיים עברו, רק אודון. זה הדבר היחיד שרסה לאכול. אין, זה הדבר הכי טעים בעולם. כי יש מלא סוגים של לאכול קר וחם. וואה, זה בין הצ'רושים. טעימים שאכלתי בזמן אחרון. איזה עשיר. רוצה לנסות? אוקיי. וגם את זה? כן. הבא זה הסרטנים, כי זה המומחיות של המקום, אני מנחשת. נמה זוהי קני, תוצותו, קני סרדה, סושי, תוצותו. אותו צ'וטורו, טורו, טורו. אני זוכר שאחרי שיצאנו, היא אומרת לי, כן, אבל בישראל יש טעמים, ויש כל מיני דברים שמוספים לזה, לתת אותם. סושי מטוגן, סושי לא מטוגן, אינסייד אאוט. וואו. מסתכל עליה, כאילו, מה אתה מדברת? הנה. נראה אדיר. קני סרדה, נראה לי זה יהיה בין הטעימים, נראה לי שאני אפילו איתם. את חייבת. תראה איזה גוש שם יש. יש. איך? צלחת כסופה כזאת, זה אומר שזה קצת יותר יקר? אז היה שם, יש פה שלטים של צלחות ומה המחיר של כל צלחת. זה קרה לפני 10 שנים, ואני זוכרת את השיחה הזאת פתאום. נסע לשכנות אותי. צריכים תבלינים לזה. לא, אירוש, לא, זה מושלם איך שזה. צריכים להוסיף לזה כלום. אני זוכרת את האבוקדו וזה. כן, גם, לא היה את זה גם בניו יורק. אני מכיר את הסגנון, אבל זה לא. אני זוכר, אני אפילו אמרתי לך, טוב, אם זה מה שאת אומרת, אז את לא באמת אוהב סושי. מה שאני מכירה זה לא סושי. פתאום, בא איזה יום אחד. זה הקטע ביפן. אוכל הוא ביפן, טעם נרחש, אתם צריכים להכיר שזה יהיה אוכל ליפן. פתוח את הפסים החדשים במוח. כן, תפתחו את האזור החדש, להתפתח, להתחדש. לנסות משהו חדש, ולא להתעקע עם סטיגמה. בואו. וואי, זה מטוף. וואו, זה הקני. זה סרטן נע. אוקיי, זה סרטן נע. זה נראה אדיר, טרי. תתחיל, תוציא את הסרטן עצמו. לא רוצה לצאת, אה? לא. הוא יצא. הוא יצא. גם את שלי תוציא, אם אתה כבר שם. זה הצלחת לא הכי יתרה. זה השני. אה, כן? כן, מספר 2. אבל זה עדיין צלחת זהב כזאת, נצנצים. אני אתו. או, בבוי. טוב, זה כבר להביא את המצלמה, אבל אחרי זה חכו. קח ביס מזה קודם. עוצר אותך באמצע. נרס לי. אוקיי. יאללה, ידעתי. כן? זה כזה טוב? וואו. נו. פעם ראשונה שאני טועמת סושי קני. נע, לא מבושל. איפה היינו כל השנים האלה? טעים. 10 שנים לא הלכנו למקום הזה, מה? טעים, זה טעים. בואו איתי, בואו תראו קצת סושי. אוכלים חוסבי, כמות כזה, ואוכלים.
למה? חשבתי אותנו. אוקיי. זה צ'וטורו, גם הצלחת מנוצנצת זהב זה, וזה אוטורו. אתם רואים את ההבדל? 900 ין. זה 900 ין. וואו, זה פינוק היום ליום חורפי. וואו, זה פשוט נראה טוב. תראה איך האופי של הדג. יואו, בוא נאכל. אוקיי, בוא ניתם. דיפ. זה בין הסושי הטעימים שאכלתי בזמן האחרון. איפה היינו 10 שנים? מה זה? שתיתי לו, וואו. זה נמס. זה נמס בצורה טובה. אין לי גיסה. זה עשיר. אוקיי, עכשיו הצ'וט. אוטורו, עכשיו את אוטורו. איפה היינו? מה זה? כן, אז רציתי לדעת מה זה כל זה. הנה, אני אראה לכם. אתם רואים, על הקיר יש כל מיני פתקים כאלה. זה גם סושי, אבל מה? את רוצה להגיד לי שיש עוד מנת אוכל חוץ מהתפריט הזה? כן. אני פשוט על הקיר. זה פשוט על הקיר. אתה מצליח לקרוא? כן. אוקיי. בורי טורו? בורי טורו. איתו זה אביטן ניגירי. אביטן נאי. ננקה טמפורה. טמפורה נאי. אבי פריי נראה. כן, אבי פריי טוב. אין טמפורה. אין טמפורות, אז הלכנו על אבי פריי. אוקיי. מסעדה, מה זה יחיות? היא נראית כאילו ממש פשוטה, כאילו לא השתנה פה שום דבר במשך 20 שנה, נראה לי. מה שהשתנה זה זה. כן, הביאו מסך להפריד. זה מה שהשתנה, זה הכל. כן, נראה לי שום דבר לא השתנה. אולי שמו אנגלית. מה קרה, מתק? הגלידות של פעם עדיין שמה. הגלידות של פעם עדיין שמה. הקרוגומה. את זוכרת את הגלידה הזה? כן, גלידה שחורה, מסומסום שחור. אדיר. עדיין שמה, שום דבר לא השתנה. איזה גלידה קנו לך הסופטה? כן, כזה? וניל, כן. קר מדי, יש גשם בחוץ, לא נעים. לאכול גלידה. אם היה, נראה לי שהייתי אוכלת. אבל אני נדפה להתפוצץ מסושי טוב. היי, אלה טוב. יוש. או, וואו. יוש. הכו. בורי טורו. בורי טורו, וואו, בורי טורו, אתה נראה טוב, בורי טורו. טוב. קח ביש, איזה התרגשות, ו... כן? תורי. הפעם הביאו צלחת כסופה, ולא זהב, שזה בסדר. וואי, זה טעים. כן? שים דיפ דיפ דיפ. אנחנו בצ'יל, אוכלים אוכל לא מעולם הזה, רגועים, גשם בחוץ, אין גשם בפנים, מסטולים מאוכל, מכירים את זה, אוכלים יותר מדי מניעים מסטולים, שזה רק אני, רק אני נראה, רק אני. אם הגעתם עד לכאן, תתנו בלייק, תשתפו, תירשמו לערוץ, תצטרפו לחבר המועדון, תעזרו לנו, ונתראה בסרטון הבא, ותראו את הסרטון הקודם, הוא דווקא טוב.